זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו, וגם אפשר להגיד ימים חגיגיים. כן, נרמול היחסים עם סודן, שלום למתן פלג, מנכ״ל אם תרצו, מה נשמע? מה נשמע? מה שלומך? נו, משהו, תגיד מילה על השלום. שלום! שלום! שלום עלינו. מדינת סודן, וואו, איזה מפתיע. מדינת טרור. צריך להגיד נרמול יחסים. כן. יש שם הסכמים בתהליכים. אבל אני שומעת כל ה-F-35, אז אולי... רגע, זה גזרה אחרת, אבל כן, פה, כן. בגלל שמדברים על איזה 345 מיליון דולר שהסכימו, הם צריכים להעביר את זה לאמריקאים, פיצויים על אירועי טרור, יש פה דברים שהם מאוד מאוד משמעותיים. ישראל כמובן נהנית מזה, זאת מדינת טרור, שהייתה כברת גם של המון ארגוני טרור, כן? כן. החמאס נהנה מציר שוטף לשם. ועידת חרטום, 3,000, ב-1967, שם. כן, כן. מדהים. לא למסע ומתן, לא להכרה בישראל, לא למסע ומתן, ולא לשלום. נכון. טוב, אנחנו, יש לנו הרבה על מה לדבר, נדבר גם על זה. נדבר גם עכשיו, החלטת בגץ, ממש בשעה האחרונה, להרוס את ביתו של מחבל שרצח את הרב שי אוחיון, השם יקום דמו. וגם... מעניין העניין של סודן עם המסתננים. יש לנו גם איזשהו עניין עם האקדמיה, שאנחנו משתדלים לעסוק בזה הרבה. אני תכף... אני אנסה איתך, תכף נראה אם אנחנו שם ב... יאללה, תתקילי אותי. וזה, תכף. שלום לחנן המיור, עורכת הפרספקטיבה. מה נשמע? שלום, בסדר גמור. טוב. כל בסדר. אז תקשיבו, חברים, בואו נדבר באמת... אגב, תכף נדבר גם קצת על ההפגנות שהיו אתמול. אולי תרצה גם לתת פה איזה מילה בעניין הזה על הסיקור התקשורתי של ההפגנות. שזה באמת רצועת שידור חדשה שנוסדה בישראל. שידור חי, הקבוע. חי. כן. טוב, בואו נתחיל לדבר ככה על מה שאנחנו רואים בתקשורת הישראלית בעקבות ההסכמים, שלושת ההסכמים שאנחנו רואים אותם בשבועות האחרונים. מה אני אגיד לך? אני בעיני זה פשוט קומדיה, אין לי מילה אחרת. אני אגיד לכם למה, בגלל שהם אפילו לא תכננו מראש את כאילו את קו ההגנה. אני זוכר שאחרי שקיבלנו את איחוד האמירויות ואת בחריין, הם אמרו, טוב, אף חייל אמירתי ואף חייל בחרייני לא לחם מעולם נגד ישראל. אני חושב שזה היה אמנון אברמוביץ'. בן אדם, תחשוב שלושה ימים, שבוע קדימה, מה אתה משתמש בטיעון הזה? הרי חיילים סודנים לא סתם נלחמו בישראל, קצרו בחיילי צהל ללא רחם בשדות הקרב. אז הבוקר, מה אני רואה עכשיו, קו ההגנה הזה נפרץ, מה אני קורא הבוקר בעיתון, בארץ? זאת פעולה עסקית. סליחה, כל הסכם שלום עם מדינה באזור הוא פעולה עסקית. הוא לא בסך הכל פעולה עסקית. חיי שאתה... אגב, גם השלום עם מצרים היה פעולה עסקית לכל דבר. מה שסדאת רצה זה לחצות את הקו מברית המועצות לארצות הברית. אז הכל זה עניין של כלכלה ותמיד היה, וזה בסדר. כן, זה בסדר. למרות שעבד, אתה יודע. אותי באמת, אם נהיה רגע רציניים, זה לא מצחיק אותי זה, אבל זה מדהים אותי. מה שמדהים אותי זאת היומרה שלהם, להגיד את הדברים האלה בלי להבין שכולם, שרואים להם, שמבינים אותם, שהציבור קולט, שהיחס המנוכר הזה שלהם. הרי אין מה לעשות, אי אפשר להגדיר את זה אחרת. זה נקודת מפנה בתולדות הציונות, מה שקורה בימים האלו פה. אי אפשר להיות ציני כלפי זה. בטח ובטח אם אתה לא קורא לעצמך מחנה השלום. איך בכל זאת הם מצליחים לעשות את זה? כי הם חושבים שאנחנו לא רואים. מה הם חושבים שאנחנו לא רואים? שכל הפרדיגמה, שבעצם עיקר אמונה מבחינתם, ממש הזהות שלהם העצמית, נשענת עליו, הוא פשוט מתפרק פה לחתיכות. הם כל הזמן טענו שחייבים לתת לפלסטינים את כל מבוקשם על מנת שיושג שלום, והנה היסוד הזה מנוסר להם מתחת לרגליים. אז הם מכניסים את הזמן לתוך הלופים האלו, זאת רק פעולה עסקית. אף אחד לא הרג, אף אחד לא יהרג. מה יהיה כשסעודיה תבוא? אני שמעתי אתמול את ראש המוסד אומר שסעודיה באה בתור. מה אז הם יגידו? בשיחות סגורות. בשיחות סגורות. חנן, תגיד, התקשורת אבל באמת, רוב התקשורת הישראלית, מה הם חושבים שהציבור מטומטם? כן. מה, הציבור לא רואה... כן, זה מה שהם חושבים. אמר ראש הממשלה, רבע מאה לא היה פה את הדבר הזה. וואלה, שלושה הסכמים, זה מהפכה של ממש. אנחנו יוצרים פה יחסים, שמעתי שבבחריין הורידו דגלים של פלסטינים, דגלי אש"ף, כי הם אומרים, אוקיי, הבנו, הפלסטינים זה כבר לא... זה לא במפה בכלל, זאת אומרת, יש פה איזושהי בעיה קטנה, אבל יש פה שלום גדול. נכון. ראיתי אפילו ציוץ של שמרית מאיר שאומרת שיש איזה... שהיא ציטטה איזה מאמר סעודי, שאומר, יכול להיות שאנחנו נגיד לך, חכמי הדת שלנו, לגלות את הסוד שמסגד אל-אקצא הוא בכלל לא בירושלים, שזאת הייתה התרמית של המאה ה-20, התרמית הדתית. וואו. כן?
אני לא יודע אם זה נכון, אבל זה פשוט מראה לנו את העונק הבלתי נתפס של מה שקורה, ולעומתו את החנוונות הזאת של התקשורת הישראלית, שהיא פשוט לא תאמן, ולדעתי תרדוף אותם לתמיד. עוד שנים קדימה, כן, עוד שנים קדימה. יש פה פספוס של דור, הרי זה ברור שאם זה היה הפוך, אז היו פה מפריחים יונים, כן, ובלונים לבנים, כן, וכחול לבן. אלי כהן, השר אלי כהן אמר היום בראיון, אתמול המפגינים שבאו עם החולצות השחורות, היו צריכים לבוא עם חולצות לבנות ודגלי ישראל, להיות קצת יותר חגיגיים. כן, זה ממש ככה. זה ממש אני לא בטוח שהם היו מפריחים יונים, בגלל שלפי דעתי, ההתנהגות שלהם, התגובה שלהם, של מחנה השלום ושל התקשורת, לכל ההתפתחויות האלו היא חושפת את העובדה שמעולם השלום באמת כשלעצמו כערך, כאידאל. לא, אני אומר, אם הם היו בשלטון. הוא לא עניין אותם. מה שעניין אותם זה להחזיר לעצמם את ההגמוניה שהם איבדו באמצעות החלשת ההגמוניה העולה, שתשלם את המחיר של השלום. אבל אם השלום הושג ללא מחיר, זאת אומרת, בלי שההגמוניה שלהם מתחזקת, להפך, היא נחלשת, כי מתברר שהם טעו, אז הם ממש יוצאים נגדו, הם מזלזלים בו, שזה פעולה עסקית, שזה לא רציני, שזה לא חשוב, שאף חייל לא נהרג, עכשיו כן חייל נהרג. תשמע, אני לוקחת קצת לפוליטיקה, מתן. אתמול מתראיין בוגי יעלון, הוא מדבר על כך שיש עכשיו איזשהו ספין שהפריחו לאוויר, שיעלון יעמוד בראש אי אמון, ותהיה הצבעה בכנסת, והוא יהיה ראש ממשלה חליפי בעת הזו, כלומר, בכנסת הנוכחית. ואז גם שאלו חברי כנסת אחרים, אפילו את יזהר שי שאלו, מה, תשתמשו ברשימה המשותפת? אז אומרים נציגים בשמאל, כן, הצבעה אחת, נשתמש ברשימה המשותפת, לא קרה כלום באי אמון הזה, וזה גם יהיה לא נאמר את הדברים. נכון. עכשיו, תשמע, תגובת בלד לנרמול היחסים עם סודן, תקירה בגבו של העם הפלסטיני, הם יוצאים נגד באופן חד משמעי, באופן גורף, בלד, כן? יוצאת נגד נרמול יחסים עם סודן. אגב, הם גם באישור של הסכם האמירויות בכנסת, הם יצאו מהאולם, כל הרשימה המשותפת. מה תגיד? ובהר הבית, כשהגיעו עכשיו אמירתים, רדפו אותם, השפילו אותם. השפילו אותם, ויש על זה ביקורת קשה בעולם הערבי. תראי, אני שמעתי את בוגי אלון דווקא מדבר על זה, ניסיתי להבין פסיכולוגית מה הסיפור איתו, והטיעון שלו מופרך לחלוטין, כן, תלוש, אבל הוא אומר, כאילו, כמו שפיקוח נפש דוחה שבת, צריך להשתמש בהם כדי להדיח את נתניהו. מה שמטורף פה זה ההסתכלות על המציאות. בסוף, לא משנה מה אתה יכול להגיד על הבן אדם הזה, הוא מתמודד כרגע בחזיתות כל כך גדולות, כן, קורונה, משבר פוליטי שאי אפשר לפתור אותו, והזמן הזה הוא עושה שלום עם העולם. וכמו שהמיור אמר, זה אירוע דרמטי בהיסטוריה הציונית, ואולי בהיסטוריה היהודית בכלל. אז הטיעונים האלה הם כל כך מופרכים, וזו צרות עין באמת מצערת, שאנחנו מפספסים את זה, יהיה לנו קשה להסביר לילדים שלנו מה קרה בזמן שהם חיים פה. כל כך הרבה הסכמים בתקופה כל כך קצרה. כן. זה באמת כן. יהיה קשה להסביר את זה לדורות הבאים, מה קרה פה. אנחנו מדברים עכשיו מצרים וכו', זה אוסלו, אתה יודע, איזשהו הסכם שגם קיבלנו מלחמה וקיבלנו טרור וקיבלנו מחבלים וקיבלנו זה. פה, לך תסביר את זה באמת לדורות הבאים. גם הטיעון הוא בעייתי, כי למשל גם אני, פה באולפן הזה, דיברתי בחשש ובחשד על ההסכם עם בחרן ועם האמירויות, כי אמרתי, זה לא הסכם שלום תמורת שלום, אלא הסכם של שלום תמורת שקט תעשייתי, איך ככה נלחם בטרור. זה טיעון חמצמץ, אבל יש בו יסודות. לבוא ולומר, צריך להפיל את נתניהו ביחד עם בלד, כי הוא הורס את המדינה, זה כמו שאני אגיד שאת יכולה עכשיו לקפוץ לירח. זה לא הגיוני. תשמע, רון חולדאי, יוסי ורטר בארץ כתב על רון חולדאי ביום שישי האחרון, שרון חולדאי כבר יש לו מפלגה על המדף, הוא הולך לרוץ וכו', ואז הוא כותב שם, רון חולדאי אומר, זה לא ימין ולא שמאל, וכו' וכו', אני הולך לנהל, אני הולך פה ושם. ואז פסקה לאחר מכן יוסי ורטר כותב, אפשר לתמצת את האג'נדה של רון חולדאי ברק לא נתניהו. הגענו לאותו מקום. כן. אבל גם השמאל תהיינה בחירות בקרוב, אנחנו לא יודעים מתי, השמאל הולך עם אותו דבר. זה לא משתנה הסיפור הזה. כן, ובלי אידיאולוגיה. ובלי אידיאולוגיה. כי אפילו עכשיו עם השלום, הם לא אומרים, זה לחץ שלנו מבחוץ, אנחנו, הם יכלו הרי כספין לבוא ולומר, זה כי אנחנו עצרנו את ה... את הסיפוח. הכל בגללנו. חנן, איך אתה רואה את הסיפור עם ה-F-35? תראי, אני אגיד לך את האמת, זה קצת חורג מהמדד שלי בתחום של ביקורת תקשורת, אבל אני... לא, אתה יודע, אבל עזוב את הפוליטיקה. אני לא רוצה שתיגע בפוליטיקה. יש פה את האמירות של ה-F-35. לא, אני אגיד לך משהו. אני מחכה לשמוע קול בתקשורת, שיהיה... הרי הדבר שקורה פה הוא כל כך מהפך עולמות,
שחייבים מחשבה רעננה אל מולו. למה אני לא שומע אף כל בתקשורת שאומר, רגע, אנחנו הרי יש לנו הבנייה מגיל אפס לחשוב שנשק מתקדם בידי ערבים זה רע. אבל בעצם זה, לא, זה, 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 זה כבר לא מה שחשבנו, זאת אומרת, יש ערבים ויש ערבים. ואם אנחנו נותנים F-35, שזה נשק אמריקני, שיוצר תלות באמריקנים בשם תחזוקו וחלקי חילוף שלו למדינה ערבית, שעוד מודיעה שהיא בשלום איתנו והיא צריכה את הנשק הזה בשביל האויבת שלה, שהיא האויבת שלנו, איראן, אולי כדאי לחשוב על זה מחדש. תשמע, שטייניץ היה פה באולפן... למה אנחנו לא שומעים את הקול הזה? שטייניץ היה פה באולפן ואמר, ה-F-35... כשהוא טס לישראל הוא צריך לתדלג באמצע, כשהוא טס לאיראן הוא לא צריך לתדלג באמצע, והוא לא סתם אומר איראן, הוא לא סתם נותן את הרמז הזה, וגם נתניהו נותן את הרמז הזה. גם חשוב לזכור שבסוף האיחוד האמירויות זה צמוד לאיראן, לתת להם F-35 אסטרטגית זה יכול לשרת את ישראל הרבה יותר מכל דבר. כן, אבל כל השיח הזה, אגב, כל השיח הזה הוא להערכתי, כמו הצוללות, מאוד פוגע בביטחון המדינה. נכון. שמעתי היום שמקורבי גנץ, ככה בגלת, שמעתי מקורבי גנץ קוראים לעניין של F-35, המחירה, פרשת הצוללות 2. זה מחזיר אותנו לפתח שלך. מה נשאר להם? עם מה נשאר להם לעבוד? אתה עובד עם מה שיש לך. כן, אבל זה ממש לחרב, זה ממש לחרב את ההישגים של הישגי נתניהו, הישגי הימין. בפרשת הצוללות אחת, זה לא היה לחרב, להכניס זרקור לתוך המקום שאמור להיות הכי מואפל במדיניות האסטרטגית של ישראל? אין להם, אין גבולות פה. כן, הם נחצו כל הגבולות מזמן בגלל האטרף הזה שמתן, אתה תיארת לגבי שבוגי יעלון. אני חושב שהוא יצא מה... הוא לא רצה להצביע בעד ההסכם עם האמירויות. אני גם לא מדבר על סודן. יעלון? אם אני לא טועה, אני לא זוכר סיפור כזה. הוא יצא מהמליאה, הוא לא הצביע. הוא לא רצה להצביע. לא משנה. אוקיי. לא משנה. אני אומר... יש איזה סיפור שאמר, תביאו את זה לקבינט. אוקיי, בסדר. יש... כל פרשת הצוללות הרי נחתמה בסטמפה על ידי מי שהם בעצמם נתלים בחוות הדעת שלהם. כן. על התקשורת. אז מה אתם חוזרים לזה שוב ושוב ותוקפים מפה ותוקפים משם וממחזרים? דן הראל, ידענו מה דן הראל אמר, עמוס גלעד, שמענו, הכל כבר נתחן אי אז. ועוד פעם חוזרים לזה, פשוט כי אין לי מה לעבוד. ולכן עכשיו הוא גם מתעסק עם עניין של ה-F-35. מתן, למה הליכוד נותן לכחול לבן ללכת להם ככה על הראש? מה הסיפור? אתה מוכן להסביר? אני שואלת את זה, את נציגי הליכוד. זו שאלה הכי פוליטית בעולם. זו שאלה כבר של מנדטים. אני שואלת לך שאלה פוליטית. כן, זה לחלוטין. לא, אבל מה הסיפור? תראה, נכון, כחול לבן לא נוכחים כשעולה בכנסת העניין של הקמת ועדת חקירה בעניין צוללות. אבל גנץ הוא עדיין הולך עם הספין הזה של אני אקים ועדה בתוך הצבא. תראי, אני חושב ש... עכשיו, הליכוד, יש להם גם את הממד החמישי שאף אחד לא מטפל בו. הרשות להגבלים עסקיים מטפלים בו, כן? מטפלים. וגם את הסיפור של מערכת המשפט. שני הדברים האלה, אתה יודע, תשתמשו בזה. ובינתיים ניסן קורן עושה מה שהוא רוצה. מה שהוא רוצה, ממנה פרקליק כבר, הוועדה יצא לדרך, כל קורא יצא. הם עושים את הכל, הם עושים את כל מה שהם רוצים. ופה באמת נשאלת השאלה, אגב, אני חושב שזאת הוכחה לחולשה של הימין בעשור האחרון, שלדפוק על השולחן הוא לא תמיד יודע. וזה הסיפור אגב גם של נתניהו, איך לא להתעמת אלא לעשות מסביב. כל הסיפור הזה של המשרד לעניינים שיתופיים וכל מיני כאלה, כדי לעבור את משרד החוץ, כי משרד החוץ זה מוצב קדמי של השמאל, ולא צריך לפטר שם אנשים. פה אותו דבר, לא מתעמתים בהם. עכשיו, אנשים אומרים, האם אני צריך לשבור את הכלים? האם אני צריך להגיע לבחירות? לא בטוח. האם בחירות זה טוב? לימין, לליכוד, לגוש? גם לא בטוח. אלה שאלות קשות. מי שחונה היום אצל נפתלי בנט, האם הוא יחנה גם בשעת הדין, או פתאום ילך לאיזה רון חולדאי? השאלות האלה נשאלות, ככה, ללוח, כשכותבים ומסרטטים וחושבים ושיחות עומק עם אנשים מאוד רציניים. תגיד, שיעלון אומר, אני ארוץ לאי אמון ויצביעו לי וכו', ושם שם את בנט במשוואה, ואז בנט מוציא הודעה. ימינה מוציאים הודעה, לא מחליפים טרפה בנבלה. טוב. מה זה האמירה הזאת? נתניהו טרפה ובוגי נבלה, או איך זה עובד? אני לא יודע, אני באמת לא תמיד מצליח להבין את ההודעות האלה. יעלון הוא לא משוואה, הוא לא פונקציה. אני חושב שבאמת השנאה לנתניהו הוציא אותו מדעתו, וקשה מאוד לנתח ולהבין את הבן אדם הזה מעבר להודעה שהשנאה עברה אותו. לגבי ימינה, תראי, ימינה היא הבייס... אני רוצה להגיד לך משהו על ימינה, על ההודעה הזאת. הם אמרו, לא מחליפים טרפה בנבלה, זה הם נתנו הודעה לפגוש את העיתונות. אין מקריות. אולי התכוונו לגנץ. אין מקריות. אין מקריות בהודעות לתקשורת. אנשים יושבים, יועצים, חכמים, חושבים, מוצאים את ההודעה. אוקיי. זהו, זו האמירה שלי לגבי זה, שכל אחד יבין. תראי, אני ביקרתי המון פעמים את נפתלי בנט, כן. ותמיד ביקרתי המון פעמים את נתניהו, ובעין הזה אני מרגיש כזה לא מחויב לאף אחד. מבקר את כל מה שצריך.
לנפתלי, כל עוד יש אצלו את בצלאל סמוטריץ' כברזל אידיאולוגי מצפוני, אני לא רואה שהמפלגה הזאת יכולה ללכת לאיבוד ולחצות את הקווים. בנט יושב היום לפי הסקרים, ואני אומרת לפי הסקרים כי אני לא מאמינה, קרוב ל-20 מנדטים, נע סביב ה-20 מנדטים, יום אחד פה, יום אחד שם. אתה רוצה להגניס סמוטריץ' אחד יכול להשפיע על 20 מנדטים של בנט? ואני מערכה את סמוטריץ' ואופיר סופר. השאלה מה זה 20 מנדטים? תראי, איזה 5-6 מנדטים חונים כרגע אצל נפתלי, הוא צריך עבודה קשה כדי להבטיח את מקומם שם ביום הבוחר. זה ברור. עכשיו, אני לדעתי בצלאל, הנה, אינסטקטיבית, תמדדי את זה אפילו עליי, איש ימין, חושב שאם בצלאל אצל נפתלי, אז אפשר לסמוך עליהם כמפלגת ימין. אם הוא לא היה, זאת אומרת, שמה, זה ליקוויד, זה נוזלי, זה הפך לפה או לפה. אבל... וגם פה אני מכסים פתאום את החרדים, האם איתם, בלעדיהם. אנחנו ניכנס למערכת בחירות מאוד מורכבת שקשה לנחש אותה. ומתי, ומתי. טוב, אנחנו רוצים לראות קטע מהמחאה אתמול, אביב גפן בהופעה. יש לנו את הקטע הזה? טוב, עוד שנייה יהיה לנו את הקטע הזה. אביב גפן בהופעה. תשמע, אין לי מילים, גם מבחינת קולגיאליות, שאתה שואל את עצמך, אתה יודע שהחברים שלך לא מופיעים, אתה יודע שאף אחד לא יכול להופיע, איך אתה מארגן כזאת הופעה? וגם מבחינת הקהל, מה קורה פה? הרי אם היה פה מדובר בעניין חרדי, ותכף נדבר עם חנל על התקשור, על הסיפור של התקשורת בעניין הזה, הרי אם זה היה פה איזה אירוע חרדי או אירוע אחר, היינו שומעים מחאה אדירה. בטח, בטח, שחיטה. תראי לך שהרב קניבסקי, כן, שעכשיו כולם למדו מי זה, היה באמת, או מודיע שהוא עושה תפילה המונית עם פני זמרים בסוף. באוויר הפתוח. באוויר הפתוח, אבל כולה, אלפים. הוא היה קורא לזה הפגנה אפילו. היו גומרים אותו ואת הציבור החרדי, והשנאה הייתה נוטפת לאנשים מהשיניים בתקשורת ובקהל הרחב ובציבור. אבל זה הכוח של השמאל, זה באמת, כשאתה מחזיק את התקשורת המרכזית ואתה קובע מה חשוב ומה לא חשוב, אתה מחליט ששלום עם סודן זה לא דבר חשוב, והציבור לא מקבל את זה. השאר הכי חזק! ראינו. רציתי... אגב, שום דבר בשלטים שם, כלכלי, זה כלום, הכל, חקירות, נתניהו, סוללות. זה מפודלים של אשף שם, עוד הפעם. זה פשוט לא יומן משקוע, זה טרלון מוחלט. אבל רציתי להגיד לאמיר על מה שהוא אמר, שיש פה גם אלמנט לא רק של תקשורת, ואתה בטח תסכים איתי, של פולו-אפ ובונקר. אני למשל לפני כמה ימים ראיתי בטלגרם, שדפנה ליאל הדהדה משהו של ערוץ 20, הייתי בהלם, פעם ראשונה אני רואה דבר כזה. פעם ראשונה. בדרך כלל הם מדהדים רק אחד את השני, ערוץ 12, ואז מה קרה ברשת ב' וזה, בארץ. זה תיבת תהודה, אבל שהיא מפעילה את כל מה שהאזרח הרגיל שומע, כשהוא נוסע עכשיו לעבודה, שומע נניח גלס, לא משנה מה. ופה אתה, ועם הימין הם משחקים מאוד בונקר, ולכן המון סיפורים מדהימים, שיהיו בכלי תקשורת שמרנים יותר, במסגרות 20 או ישראל היום, אתה לא שומע בשאר המקומות, זאת בעיה חמורה. זה השתקה. זו טכניקה של סתימת פיות, והנה, העובדה שאנחנו לא מדברים פה על החשיפה רק משבוע שעבר של יואב יצחק, על הדרישה של עמוס ירון, אבא של רון ירון, עורך ידיעות אחרונות לשעבר, עורך אולפן שישי היום. מיקי גנור פנה אליו שיעזור לו, אמר לו, אני רוצה ממך $20,000 לחודש על תיווך בעסקת הצוללות. זה הרי פצצה במשקל, לא יודע, מתון. אנחנו לא שומעים על זה מילה. למה? בגלל שזה לא באינטרס שלהם. כמו שאתה אמרת, בונקר. וזה קורה ככה עם סיפור אחרי סיפור. סיפורים חלשים שלהם, כל הזמן בראש החדשות. חנן, כמה נזק נגרם לציבור הישראלי, כשהתקשורת הישראלית מסקרת ככה את המחאות, וכשיש כזה אירוע של אביב גפן, במקום להזדעק, הם מעדדים את זה בטוויטר, והכל סבבה והכל בסדר, והציבור יושב בבית ורואה את החבורת פריבילגים האלה, וזה חבורת פריבילגים, כן. חוגגים, בלי מסכות, בלי שמירת מרחק, הופעה של אביב גפן, וואלה סבבה, כולנו מושבטים מתרבות, אבל אביב גפן יופיע בהופעת הפריבילגים. אגב, ירושלים לא, עיריית ירושלים לא אפשרה להם, תל אביב אפשרה. מפתיע אותך. אני לגבי השאלה שלך כמה זה, אני חייב להגיד לך שאני לא יודע להחליט. לפעמים אני חושב שהציבור יותר חכם והציבור בז להם, וזה בא לידי ביטוי ברמת אמון הציבור, שהיא הכי גרועה שיש במערב, במדינות דמוקרטיות. אחד משלושה בלבד
אחד משלושה ישראלים מאמין לתקשורת. אבל מצד שני, אני חושב שהעובדה שאנחנו נמצאים בטקו סטטיסטי פוליטי, שהעובדה שנושא שישראלים מדברים עליו זה שחיתויות של נתניהו, ולא הדבר הזה שדורות פה ייחלו שהוא יגיע, שממש לנגד עינינו נחסך דם של ילדים שלנו לעתיד שישרתו בצבא, זה דווקא מראה שהם כן יש אפקטיביות לעבודה שלהם, יותר מה שאנחנו רוצים עכשיו. ממש אין לי תשובה לזה. נכון. טוב, אתמול התפרסם תקיפה של, אם תרצו, גם מעורבת בסיפור הזה, נכון? פחות או יותר. ראיתי שפרסמתם משהו. כן, נו. תקיפה של חבר הכנסת. זה לא היה אמור להיות, אבל... לא? אוקיי. זה לא שלנו, אנחנו לא מכירים. אוקיי. חבר הכנסת אוסאמה סעדי נתפס תוקף פעיל בזמן שיש שם עניין של עציר של הג'יהאד שעצור, ויש שביטת, הוא בשביטת רעב, ויש שם חברי כנסת שתומכים בו. נכון. הגיע לשם פעיל, וחבר הכנסת אוסאמה סעדי תקף אותו, בואו נראה את הקטע. יש פה חולים מאושפזים, הם צריכים להיות פה בחברת משפלים. תביא את הטלפון. מה? מטורף. קודם כל... חבר כנסת שתוקף. כן, קודם כל חשוב תמיד להזכיר, בכיר. הוא בכיר בג'יהאד האיסלאמי, והג'יהאד האיסלאמי יודע שאם יקרה לו משהו, יעופו פה טילים. מפקד קראו לו. כן, מפקד. מר אחרס. ראיתי עליו בעיקר כתבות בהארץ וכו', גם ערוץ 20 סיקר, אבל ערוץ 20 שם את הדברים, מחבל מהג'יהאד האיסלאמי, והארץ עציר, וגובע ברעב, וגובע, ועל סף מוות. זה כי הוא בוחר, הוא בוחר לעשות שביתת רעב. עכשיו, יש פה רבדים על רבדים שאפשר לגוע בהם. קודם כל, באמת הנושא שהוא מפקד של הג'יהאד האיסלאמי, איפה התקשורת בעין הזה? אחרי זה אתה שואל, איך יכול להיות שחברי כנסת, כן, באים כאילו שומרים על החדר שלו, כי לא נותנים לאף אחד להתקרב, רק למשפחה שלו, משפחה של תומכי טרור, וכשבן אדם בא לצלם את זה ולתעד, וזו זכותו לצלם נבחרי בוודאי. ציבור מחוץ לחדר של מחבל, הם תוקפים אותו, לקח לו, משך לו את המצלמה. בוודאי. טוב, אני רוצה לסיים, חנן, איתך עם הסיפור של נחשף השבוע עם איילה חסון. כן. איילה חסון חשפה בעצם ששכנה של היועץ המשפטי לממשלה גרה בקרבתו, הוא עבר לידה בשבת, היא אמרה לו משפט, פרשת משפטים בושה. בשבת, אישה דתייה, אימא לילדים, עורך הדין. תוך כמה דקות. תוך כמה דקות מגיעה לה ניידת של סמויים, עוצרים אותה, לוקחים אותה לחקירה במשטרה, בשבת, מחללת שבת בשביל הסיפור הזה. מאמתים אותה שמה עם העדות, היא טוענת של מנדלבליט, ככה לפי הפרסום של יחסון, של מנדלבליט של המאבטח, והתיק הזה פתוח 8 חודשים. 8 חודשים התיק הזה פתוח, היה לחסון פרסמה את זה. זה עוד מקרה שבו אנחנו רואים פה שני עניינים שאמורים להקפיץ. כל תקשורת ליברלית, בטח שהיא תקשורת שהיא מאמינה בערכים של זכויות אזרח, גם הייתה פה פגיעה בזכויות האזרח שלה, שחייבו אותה לעלות לניידת, היא אימו עליה בזיקה מול ילדיה, אישה דתית. וגם בניצול לרעה, לכאורה, של כוח, של פקיד ציבור. כי הרי, אז מה התקשורת עושה? היא נמנעת מלשאול את השאלות המתבקשות, השאלות ההכרחיות. מי דיווח עליה? ממתי? מה נאמר עליה? כן. למה אתם נותנים למנדלבליט ככה לחרטט אתכם? להתחמק, תשאלו את המשטרה, לא יודע, המאבטח שלו? באופן הברור ביותר, תופס את העמדה שלה. ממתי אסור להגיד אמירות למנדלבליט ברחוב? מה הסיפור? תלוי למי. כי אם זה ילדת יניב או חבריו, מחוץ לבית כנסת, זה בסדר. באו אליו לסופר. זה הירואי, זה הירואי. זה הירואי, זה אמיץ, כן. משרד המשפטים נמצא, היועץ המשפטי לממשלה הוא אישיות מאובטחת, אירועי אבטחה למיני מטופלים על ידי גורמי האבטחה, אחריהם לביטחונו של היועץ, היועץ לא הגיש תלונה בנושא וגם לא התבקש להגיש תלונה ואף לא מסר עדות במשטרה. היועץ לא התערב ולא התערב בהחלטה כלשהי בנושא, אשר נוגע אליו אישית, כל הצגה אחר שהדברים היא שקרית, תגובת משרד המשפטים. טוב, אנחנו רוצים לעבור לדוקטור מרדכי קידר, שלום. אוניברסיטת בר אילן. דוקטור קידר, מה יביא לנו הסכם נרמול היחסים עם סודן? דבר שאני צריך להבין את המהפך שקרה שם. זו מדינה שהייתה נשלטת על ידי האסלאם הקיצוני של חסן טוראבי, איש האחים המוסלמים, בין 1989 ל-2001, משך 12 שנה. מדינה שהייתה תומכת טרור, מדינה שהייתה עם איראן במיטה אחת, ומדינה שהמעורבות של כל מיני הברחות של נשק וייצור נשק בחמאס היו מתבצעים בה. והיום המדינה הזאת עושה שלום עם ישראל.
זה מהפך שאף מדינה ערבית לא עברה. ממדינה אסלאמיסטית לחלוטין למדינה שוחרת שלום. נכון, זה לא קל. יש מחלוקות בפנים, לא כולם בעד הדבר הזה. אבל אלה שהיום מחליטים מה קורה, החליטו. בוא נשאל ככה, מה השינוי שעברה סודן מוועידת חרטום עד היום, מ-1967 עד היום? תראה, העולם הערבי היום זה לא מה שהיה פעם. היום העולם הערבי הוא בעצם מחולק לשתי קבוצות של מדינות. קבוצה אחת, קואליציה אחת, זה הקואליציה של איראן, עיראק, סוריה, לבנון, קטר, עזה, טורקיה. שהקואליציה נתמכת על ידי טורקיה וסין ורוסיה. לעומתה, יש קואליציה אחרת. סעודיה, איחוד האמירויות, בחריין, עכשיו סודן מצטרפת. ישראל חברת כבוד, ירדן, מצרים, מרוקו, אלה מדינות שהן נגד ההתפשטות הסוני, האיראני. וזה בעצם מה שקורה היום, וישראל במקום להיות הבעיה הופכת להיות הפתרון של קואליציה אחת, וזה מה שאנחנו רואים. כן. כמה אנחנו צריכים להיות אופטימיים בעניין של סעודיה? אני יודעת שכל הסיפור עם בחריין כבר זה משליך על העניין עם סעודיה. אבל אני מבינה שהם לא רוצים כל כך למהר, בטח לא לפני הבחירות בארצות הברית, ככה לפי הדיווחים שאני שומעת בתקשורת. זה בדיוק המבחן. אם טראמפ יבחר שוב, אז ההמשך של מדינות ערביות שמצטרפות אלינו הוא יהיה גדול, מכיוון שהם לא פוחדים מאיראן היום, מכיוון שאיראן מוחלשת בגלל הסנקציות האמריקאיות ובגלל היציאה של ארצות הברית מההסכם הגרעין. אבל אם ביידן זוכה, והוא חוזר חזרה להסכם הגרעין, ומסיר את הסנקציות מאיראן, אז גם מה שהשגנו עם האמירויות ועם בחריין, ואולי גם עם סודן, לדעתי יוקפא בהקפאה עמוקה לתקופה ארוכה. זאת אומרת, יכול להיות שאנחנו ממש, ממש פסע מהסכם עם סעודיה, והבחירות בארצות הברית יכולים לשנות פה את כל התמונה. תראי, הסעודים פוחדים מהאיראנים יותר מכל אחד אחר. דבר ראשון, הסעודים חטפו מהאיראנים מכה נורא ואיומה לפני שנה וחודש, באמצע ספטמבר 19, כשהאיראנים הרסו להם בלילה אחד מחצית מתעשיית הנפט, מהיכולת הייצוא נפט שלהם. והסעודים לא שכחו ולא סלחו, אבל אין להם יכולת לעשות שום דבר. ולכן הסעודים מאוד מאוד זהירים, כי הם יודעים שאם מישהו ירגיז את האיראנים, כמו האמירויות והבחריין, הוא עלול לחטוף מהאיראנים. תראי, מספיק אם האיראנים יפגעו באיזושהי ספינה, כן, מחלית נפט שיוצאת מהאמירויות, בשביל לקרר את ההתלהבות של האמירויות להיכנס איתנו למיטה אחת. הזכרת קודם את קטר. כמה קטר מחוברת לאיראן, או שיש סיכוי שיש שם תפנית גם בעניין הזה, ליחסים עם ישראל? קטר מחוברת לאיראן כמו שעובר מחובר לאימא שלו. ולכן כל מי שמפנטז על כך שקטר תחצה את הקווים ותהיה איתנו, מפנטז. למה? קטר ואיראן חולקות שדה גז, אחד הגדולים בעולם, לא הגדול ביותר. וקטר יודעת שאם היא תבגוד באיראן, אז היא יכולה להגיד שלום לכל מקור הפרנסה שלה, כי האיראנים ייקחו להם את כל הגז ויגידו תחפשו אותנו בסיבוב. כן. ולכן קטר שפוטה של איראן, בצורה קשה, תומכת אחים המוסלמים, תומכת אל ג'זירה, ערוץ טרור במדרגה ראשונה. וככה קטר, אני לא מאמין לקטרים במילה אחת. הם רמאים, הם שקרנים, הם יעשו הכל כדי להונות את הישראלים, כדי להציג להם מצג שווא שהנה בואו תקבלו שלום איתנו. הכל קשקוש, אני לא מאמין למילה אחת שהם אמרו. דוקטור קידר, תקשורת הישראלית אני מכירה היטב מה קורה. מה קורה בעולם הערבי? גם הרשתות חברתיות, גם התקשורת בעולם הערבי? אז זו השאלה. הרשתות במדינות שתומכות בשלום, לא הרשתות, הרשתות הטלוויזיה הרשמיות והרדיו, במדינות שתומכות בהסכמי השלום, אז גם הן תומכות מטבע הדברים. כן. המדיה החברתית היא הרבה יותר מורכבת, כי המדיה החברתית היא לא כנועה לאף אג'נדה. מי שרוצה שלום, אז הוא בעד. מי שלא רוצה, נגד. אז יכול להיות שני אחים, אחד בעד ואחד בנגד. ואני מסתובב הרבה בטוויטר הערבי, אני גם מוציא הרבה מאוד טוויטים, ואני רואה בדיוק את התגובות. יש כאלה שהם בעד, יש כאלה שהם נגד, יש כאלה שהם אולי, וצריך לעבוד על זה. אבל אני רוצה להגיד לך, אני כן. עשיתי סקר, אני עשיתי סקר בטוויטר על השאלה, האם אתה מסכים לקביעה של אקסה,
זה בכלל לא בירושלים, אלא בג'ורנה, בסעודיה. יש כזה גרסה אסלאמית. עד עכשיו, כרבע מהמשיבים, וזה כמעט 2,000 משיבים, מכל העולם הערבי, תומכים בעמדה של אקסה, בכלל לא מצוי בירושלים. את מבינה מה זה? זה הרי מהפכה. מטורף. רבע מהמוסלמים שענו, זה כ-2,000 איש, זה מדגם כנראה מייצג, מוכנים לקבל את ההנחה של אקסה, הוא לא בירושלים. זה יריעה, מוות, בנרטיב הפלסטיני. תגיד, ואיך, אני, אתה יודע, ראינו גם את הסרטון בשבוע שעבר על, על אותם אמירתים שהגיעו להר הבית ואיך, ואיך התנהגו כלפיהם וכו'. איך השיח כלפי הפלסטינים, מה השתנה בשיח כלפי הפלסטינים בעולם הערבי? תראי, זה היה תהליך. שדבר ראשון, במהלך האביב הערבי, בעיקר לאחר שדאעש עלו, אז הרבה מאוד מדינות נמאס להם הסיפור הפלסטיני, כי יש להם בעיה הרבה יותר גדולה, שזה האסלאם הקיצוני, כי דאעש, זה לא היה רק בסוריה ועיראק. דאעש היה לו גם במצרים, דאעש היה גם בלוב, דאעש היה גם באלג'יריה, והיו תומכי דאעש בהרבה מאוד מדינות, כולל בישראל. ולכן זה עשה נזק גדול מאוד לבעיה הפלסטינית, דאעש. כן. דבר שני, לאחרונה התברר שהפלסטינים מוכרים אדמות ליהודים, כולל אביו של מי שממונה על אלג'זירה, היא פלסטיני בשם ג'מאל ריאן, הוא המוח מאחורי אלג'זירה, והתברר שאבא שלו, בשנות ה-40, היה מוכר אדמות ליהודים, את כל עמק חפר, מכר ליהודים. אז הערבים לא רוצים הרי להיות פריירים. הם אומרים, מה, אתה מוכר אדמות, או האבא שלך מוכר אדמות ליהודים, עכשיו אתה רוצה שאנחנו נלך ונשחרר לך את האדמות? קפוץ לנו, אוקיי? זה בדיוק הסיפור. והדבר האחרון שהערבי רוצה להיות זה פרייר. כן. דוקטור מרדכי גיידר, תודה רבה, השכלנו, תודה, תודה. בבקשה. שבוע טוב. משפט, מתן משפט, על העניין של מסתננים במדינת ישראל מסודן. אז במשפט אחד אני מקווה מאוד שיטיסו אותם לשם, אבל כולל אריתריאים, אריתריאה וסודן גם ככה שלהם גבול משותף, אפשר לדעתי לעמוד על כך שגם על פי הדין הבינלאומי, יהיה אפשר לשחרר אותם לסודן, זה יכול להיות מהפך מדהים למען מדינת ישראל. באריתריאה יש בעיה עם הדין הבינלאומי, בסודן יש בעיה כי אין לנו הסכם איתם. עכשיו יש הסכם, נכון. יש ציפייה מאוד גדולה מראש הממשלה וממקבלי ההחלטות, להטיס את מי שלא צריך להיות כאן. 6,000 מסתננים מסודן באזור הזה, זה המספר. ועוד איזה 30,000 מאריתריאה. אבל זה חייב לקרות עכשיו. זה הזמן. וזה חייב לקרות עכשיו, כי סודן בסוף, להבדיל מכל המדינות שנאמרו פה, היא מדינה מאוד מאוד לא יציבה, היא מלחמת אזרחים אחרי מלחמת אזרחים, וגם השלום הזה הוא עניין של זמן. ותשקוט הארץ 20 שנה, 30 שנה, אנחנו מכירים את זה מספר שופטים, זה מה שיהיה גם עכשיו עם סודן, אז צריך למהר מאוד איתם. חברים, פרסומות, אנחנו מיד חוזרים. טוב, שלחו לי במהלך הפסקת הפרסומות, למה לא דיברנו על יהודה ברקן, זיכרונו לברכה, אז כמובן שנדבר על זה בסוף התוכנית, לקראת סוף התוכנית, ונעסוק בזה בהרחבה. כואב הלב, אה? כן, ממש. כואב הלב, ראיתי אתמול את התמונות, הסרטונים. גדלנו עליו, ממש. נכס צאן ברזל. ממש. טוב, אנחנו רוצים לעסוק, לעבור לעסוק בקורונה. שלום לרפי סער, ראש העיר כפר סבא. צהריים טובים לכל מי שרואה אותנו עכשיו בטלוויזיה, מה שלומכם? רפי, בוא נדבר ככה. עברתם מאדום לירוק, נכון? כן, אנחנו עברנו מאדום לירוק. היינו ירוקים כל הזמן בסביבה אדומה. זה רק היה בלתי ברור איך אנחנו לא הופכים להיות אדומים, ובמשך מספר ימים פשוט טסנו למעלה בצורה כזאת והפכנו להיות עיר אדומה. עם כל המדינה צריך להגיד, בתקופה הקשה. בתקופה הקשה, כן, ממש איפשהו לקראת אמצע ספטמבר, ואנחנו, כמו כל הזמן, אנחנו עם אצבע לדופק, לכן עשינו פה שורה של פעולות מאוד מאוד משמעותיות, וגם חלקם לא כל כך נעימות, כך קצת הועלנו קצת כעס ציבורי, אבל הכעס הוא ממקום טוב. הבנו פה מסר שצריך להישמר וצריך להתרחק ולא להתקהל, וחזרנו להיות ירוקים. אנחנו, לדעתי היום, לפי נתונים, אנחנו מספר אחד ברשויות הגדולות מבחינת ערים ירוקות. וואו, זה מדהים. אפשר להגיד שלקחת אתה והעירייה את המושכות לידיים? כן, תראו, בסופו של דבר, ראשי ערים הם נמצאים היום בחוד החנית. זה כמו, יש שם מספר מערכות, זה המערכות הרפואיות, בתי חולים, רופאים, צוותי האחיות וכו'.
המשטרה והרשויות המקומיות, שהרשויות המקומיות מנהלות את כל האירוע, וראשי הערים היום והמועצות, מועצות אזוריות, נמצאים בחוד החנית מבחינת העבודה עצמה, ואנחנו אומרים בכל מקום, תנו לנו לנהל את הדברים, כי אנחנו יודעים לעשות את זה טוב ונכון. וכפר סבא, א', שפה תושבים מעולים ומצוינים, קשובים מאוד למה שקורה, אכפתים מאוד, אנשים הולכים עם מסכות, אנשים שומעים על מרחק, וממש נשמרים להוראות. וגם אנחנו עשינו שורה של פעולות... תן לי איזה שתי דוגמאות באמת לפעולות שהעירייה עשתה, וזה לא הגיע מממשלה, בוא נגיד ככה. אני אתן לכם דוגמה אחת שאתה מהסיבוב הקודם אי שם במרץ, ואחרי זה אני אתייחס לזה גם עכשיו. איך התחילה הקורונה, זה היה ביום חמישי, ראש הממשלה יצא בהצהרה, ולמחרת בבוקר אני נתתי את הדוח הראשון במדינה. אני אומר את זה בזהירות, לא בסמכות מסוימת, מצאנו איזה נוסחה משפטית לתת דוח, ואותו דוח, אותם תושבים שקיבלו את הדוח הזה פנו לערוץ 2 וכו', וזה היה בחדשות, מה פתאום נותנים דוחות לציבור. והדוח שאנחנו נתנו היה דוח כדי לטלטל את הציבור, כדי להגיד חבר'ה, אנחנו בתקופה אחרת. זה היה במרץ. מי שאז היה במרץ או מי שאנחנו נגיע לנובמבר ונהיה במצב שעדיין הקורונה מעטלת בנו, ואני קורא לזה, יש פה... עניין של אפקט האקורדיון, זאת אומרת, אנחנו צריכים להאמין שאנחנו מצטמצמים וגדלים. אז הפיקוח העירוני בכפר סבא נתן דוחות לאזרחים עוד לפני הנחיות הממשלה בעניין הזה? בחודש מרץ, כן. וואו, אוקיי. בחודש מרץ נתנו התראות עוד לפני שהממשלה בכלל החליטה לתת דוחות, וזה עשה סוג של אפקט. וגם עכשיו, איך שהפכנו להיות... עיר אדומה, קיבלנו, עשינו ערכת מצב בבוקר, בעשר בבוקר הודעתי שאני סוגר את גני השעשועים, את מתקני המשחק, וזה הכעיס את התושבים, אבל המטרה הייתה שלא יהיה פה משחק של חתול ועכבר, כי אנחנו בכל עת היינו צריכים לשלוח פיקוח, להגיד חבר'ה תתפזרו, חבר'ה תתקהלו, חבר'ה לא לעשות את זה כך, המטרה הייתה ממש ליצור שיח ציבורי, שהשיח הזה הפך את התושבים לסוג של מפקחים עירוניים. הם בסופו של דבר שמרו על הסדר. מדהים. הגני השעשועים והפארקים היו פתוחים, אבל מתקני המשחק היו סגורים, ולכן היו פחות התקהלויות. מדהים. מה הצעד הבא, רפי? לאן הולכים? מתווה החינוך ככה, זה עוד מתבחבשים עם זה, עוד לא יודעים בדיוק מה המתווה, ומה העירייה תעשה? תראו, אנחנו לצערי קשובים להוראות הממשלה, היה לנו היום שיחה עם שר החינוך, שיחה טובה מאוד, התייעצות, א', מבורך שמתייעצים בשטח. ושר החינוך שאל אותנו, לדעתנו, אנחנו בעד פתיחת מערכת הלימודים בצורה שקולה, א' עד ד', חייבים לפתוח כמה שיותר מהר, בצורה מדורגת, אני חושב שכיתות א' וב' צריך לחסוך מהם את המסכות, אפשר להישמר בג' וד' בקפסולות, והכיתות הגדולות, אפשר למשל לתת לתיכונים ולכיתות ת' ללמוד ת' וי' ב' ללמוד אחר הצהריים בערב. אפשר למצוא את כל השיקולים, אנחנו בשעת חירום, גם פה צריך להגדיר את זה כשעת חירום לאומית, אבל אנחנו חייבים לחזור למערכת של שגרה בעניין הזה של הקורונה. אתה בעד לתת יותר סמכויות לראשי העיר? חד וחלק. כן. בטח. למה? בטח, תראו לי, כי תראו, כפר סבא עיר ירוקה, אז אין סיבה שעכשיו... הסוחרים בוויצמן ברחוב הראשי שלנו יהיו סגורים. אין סיבה שקניון ערים שהוא קניון פתוח יהיה סגור. חנות נעליים שנכנסים לשם 5, 7, 3 אנשים בבגדים, זה מיותר להשאיר אותם סגורים. קיוסק או אפילו בתי קפה, אני אפשרתי לבתי הקפה להיות פתוחים במרחב הציבורי. זה שנתנו להם לתת את הטייקאווי רק עכשיו, יכלו לתת להם את זה מהיום הראשון. בכפר סבא אפשרתם לפני? מה? בכפר סבא אפשרתם לפני את עניין הטייקאווי? לא, אנחנו, קודם כל אנחנו קשובים להחלטות המדינה, אנחנו לא מעל החוק. וברגע שהמדינה מחליטה, אנחנו מתנהלים. אבל כן, אני לא נתתי דוחות, למשל, לרישוי עסקים, אני לא תקפתי את העניין הזה, כמו שאנחנו לא נותנים דוחות חנייה בתקופה האחרונה, כדי להקל על התושבים. להגיד לך שזה הדבר הכי טוב, לא, אבל זה המצב. מצד שני, המסחר בכפר סבא יכול לפעול כבר מזמן. לא צריכים לסגור אותו לדעתי, בכלל. תגיד, יש לכם מענה, מעבר לשר החינוך שאמרת ששוחחת איתו, יש מענה? יש לכם למי לפנות? אולי למישהו מהתחת האנשים של גמזו או מישהו מהממשלה? אז יש לנו את חיים ביבה שנמצא היום בוועדת הקורונה, במטה הקורונה, שהוא מייצג את השלטון המקומי. זה נעשה עכשיו וזה מצוין, חבל שזה לא נעשה לפני כן.
אני כל הזמן אומר גם בכל מקום שאני נפגש עם שרים ומתייעץ איתם, תקשיבו לשטח. אנחנו חיים פה, אנחנו נמצאים כאן, אנחנו יודעים מה צריך לעשות, ולכן ככל שתהיו יותר קשובים לשטח, זה יקרה. הדבר השני, שלא פחות חשוב, תעשו איזה סוג של דיפרנציאציה בין רשויות לרשויות. אם כפר סבא ירוקה, תנו לי לפעול כעיר ירוקה. אנחנו, אני מקבל דיווח כמעט 3 פעמים ביום בצורה מסודרת, אני יודע בכל זמן נתון מה קורה. ברגע שאנחנו נרגיש שהעיר למשל מתחילה להידרדר, אנחנו עוצרים, ואז מורידים את הפעילות לגובה אפשרי, וככה במנגנון הזה אנחנו שומרים על חיים תקינים מצד אחד, חיי מסחר וכלכלה מצד שני, והכי חשוב, הילדות והילדים שלנו, תלמידי בית הספר, שתלמידי כיתות א' לא זכו לראות את כיתה א', זה נורא והיום, תלמידי החטיבות לא ראו את כיתה ז' ותלמידי כיתה י' לא ראו את התיכון. טוב, לצערנו, אתה יודע, גם, טוב, התפרסם סקר סרולוגי שאומר ש-0 עד 18 מקדם ההדבקה, כנראה מנוע ההדבקה הגבוה ביותר בגילאים הללו. עוד נמתין, כל הזמן זה משתנה, הנתונים האלה. אבל רפי, שיהיה בהצלחה ובריאות לכולם. תודה רבה לכולם. רפי סער, ראש העיר כפר סבא. תודה. תודה רבה לכם. תודה. גם אני בעד. אני גם. לתת הרבה יותר כוח, הרבה יותר סמכויות לראשי הערים. כן. אנחנו מראיינים פה ראשי ערים כל הזמן. אנחנו מראיינים פה גם טלסטון, גם ירוחם, עכשיו כפר סבא, גם נציגים מירושלים היו כאן. זה עובד הסיפור הזה, ולא סתם ביבס נמצא עכשיו ככה קרוב לעניינים, כי הם הבינו, משהו שם נפל האסימון. אחרי כל מה שהיה, אני חושבת, עם גם גבעתיים וכו', משהו שם כן, עבד. כן, זה ככה צריך, כי כל אדם, כמו שהוא אמר, מכיר את האנשים שלו, הוא יודע מה לעשות, הם כפופים אליו, הוא רוצה לזכות פוליטית בבחירות הקרובות אצלו בבית, ולכן הוא חייב להצליח, וזה לא משהו שבא מלמעלה. אגב, המצאה יהודית, המצאה למעשה ישראלית קדומה תנכית, כל ניהול מדינה פדרלי, תן לכל שבט את האזור שלו, הוא ינהל את עצמו, אבל יש מלכות אחת. זה מלכות ישראל הקדומה, שהצליחה כל כך במי דוד, כן, ושלמה. כל שבט וביחד. זה השיטה הכי טובה. טוב, תשמע, בשעה הקרובה אנחנו נדבר ככה, נדבר על החלטת בגץ בנוגע לריסת ביתו של המחבל שרצח את הרב שי אוחיון השם יקום דמו. נדבר גם על העניינים שקורים באקדמיה. בן דרור ימין יהיה איתנו, נשוחח איתו גם איך הוא תופס גם מהזווית שלו את הסכמי השלום, והשיח בשמאל זה מאוד מעניין. וגם נעסוק כמובן ביהודה ברקן, קצת עניינים פוליטיים, ככה פותחים את השבוע, מבזק חדשות, פרסומת קטנה, ואנחנו חוזרים מיד אחר מכן. חזרנו, שעה שנייה, שלום שוב למתן פלג, מנכ"ל אם תרצו. שלום ליערה זרת. מה קורה? בסדר, מה שלומך? תכף נדבר, יש לנו הרבה על מה לדבר. אני רוצה לצרף לשיח שלנו את בן דרור ימיני, עיתונאי ידיעות אחרונות. שלום בן דרור. שלום יערה, שלום מתן. טוב, תן לי ככה פרספקטיבה שלך, איך אתה רואה את כל מה שקורה פה בזמן האחרון, מצרפת את האמירויות, בחרן, ועכשיו ההודעה לנרמול עם סודן. אני חושב שהדבר המעניין ביותר והמרתק ביותר שאנחנו רואים, צופים, חוזים, זה ההיפוך, ההיפוך המדהים שיש היום בין גוש השמאל, וסליחה על ההכללות, לבין גוש הימין. באותו מובן שהימין מתלהב מהשלום. השלום ומחנה השמאל לעומת זאת עם חמיצות פשוט מדהימה. זאת אומרת, כאילו יש שלום, ואתה רואה חלקים גדולים מהשמאל פשוט, כאילו כועסים ומתעסבנים. מה זה הדבר הזה, ריבונו של עולם? הרי אנחנו, אני לפחות, כמי ששייך או היה שייך, אני לא יודע כבר איך להגדיר את עצמי לצורך העניין, כחלק מהעניין של מחנה השלום, השמאל הציוני, זה מה שרצינו, ריבונו של עולם. זה מה ששאפנו כל הזמן. נו, אז תסביר לי את הקטע. מה הסיפור? אני לא עושה הנחות לשמאל, ואני אומרת, זה רק לא ביבי. אני ככה, אני מחפשת את הרמה טיפה מעל. מה הסיפור? אז יש פה שני דברים. א', יש פה קנאת סופרים. מה שאנחנו לא הצלחנו לעשות, ולא הצלחנו, זאת אומרת, בואו נודד. זאת אומרת, כאילו, השמאל, לצורך העניין, לא הצליח לפצח את האגוז הקשה ביותר, והאגוז הקשה ביותר הוא הפלסטינים. והשמאל טיפח את האשליה, וזה לא רק השמאל, אלא גם השמאל העולמי, טיפח את האשליה שלא ייכון שלום במזרח התיכון, שלא עובר דרך רמאללה. והנה זה לא קורה, והנה בעצם מה שקורה זה בעצם ההפך הגמור
מהדבר הזה. והנה יש לנו היום קולות בעולם הערבי, שנמשכים אגב בשנים האחרונות, כל מי שעוקב למשל, למשל, אחרי ממרי, יודע שלא צריך לקבל את השלום הזה בהפתעה. הקולות בעולם הערבי נשמעים, אבל יש איזשהו היפוך מדהים בין מה שאנחנו שומעים מהעולם הערבי, לא כולו, בואו לא נחיה באשליות, אבל הקולות החדשים מהעולם הערבי, לעומת מה שאנחנו שומעים, ואני רק ביום שישי נתתי את הדוגמה של אוניברסיטת קולומביה בניו יורק, אוניברסיטת איידי ליג, יוקרתית וכו', שאלה שהצביעו שם מבין הסטודנטים, הצביעו בעד ה-BDS. איזה היפוך מדהים בין השמאל הגלובלי, האנטי-ישראלי, האנטי-ציוני, האנטישמי הרבה מאוד פעמים, כי הדברים די הולכים ביחד. נכון. לבין דברים שמתרחשים היום בעולם הערבי, איזשהו היפוך, פשוט יש פה איזשהו היפוך מגמות. בעולם הערבי יש התקרבות. האיש שאנחנו רואים בתמונה, שר החוץ של בחרן למשל, כן. הוא זה שאמר לאירופאים, הוא זה שבשום זה היה בנאום מדהים, שאמר לאירופאים, אתם חיים באשליות לגבי האסלאם, ואתם בגלל הפוליטיקלי קורקט במילים האלה, אתם אלה שהולכים להיות המרכז שיפתח את הטרור. אתם פשוט לא מבינים את המציאות. הנה ההיפוך המדהים. את זה לאירופאים, לאירופאים, נכון? את זה הוא אמר לאירופאים, כן. הוא אמר, אתם הולכים. אגב, הדברים שהוא אומר הם די מתגשמים, כי היום כיסי הג'יהאד הם הרבה יותר באירופה מאשר בהרבה מאוד מקומות אחרים. יש שם תאים שלמים של ג'יהאד, אגב, אין לנו זמן לדבר על זה, אבל יש שום משבר שעכשיו, עכשיו, בימים האחרונים, כולל BDS נגד צרפת, בגלל נאום של עמנואל מקרון, נשיא צרפת, שאמר, יש בעיה עם האסלאם. זאת אומרת, הוא הודה שיש... אגב, הוא אמר את זה לפני הרצח הברוטלי, עריפת ראשו של סמואל פתי. כן. עכשיו, ההיפוכים האלה הם פשוט מדהימים. אנחנו חיים עכשיו במשהו אחר לחלוטין. אנחנו לא לדעתי עדיין לא ירדנו עדיין לעומקו של עניין. זה יתברר בשבועות, בחודשים, אולי אפילו בשנים הקרובות, ההיפוך הזה, שאני אגב, אני מקווה שלפחות בצד הערבי שלו יימשך, אני מקווה שבצד המערבי שלו תבוא התפכחות, שאני עדיין לא רואה אותה. שצריך ליפול מתישהו הסימון, ואני מזמינה גם לקרוא את הטור שלך בסוף השבוע, גם עסקת בעניין הזה, העניין של אירופה. נכון. איך אתה רואה ככה את השנים הקרובות, מבחינת הימין-שמאל בישראל, לאן זה ילך? כלומר, במה השמאל יאחז עכשיו? תראי, יש פה תהליך מאוד מעניין, כי הרי אצלנו כל הזמן אומרים, קץ הדמוקרטיה, פשיזם, שנאת זרים, יש פה עוד היבט מאוד מעניין, מאוד מרתק. נדמה לי שהשלום עם המדינות הערביות, ודווקא העושר הזה שמציף את רוב הישראלים, אגב, את רוב הישראלים, הוא הדבר הכי אנטי-פשיסטי שיש, מכיוון שהערבים הם הסימבול לזר לאחר, ולפי הפשיזם וקץ הדמוקרטיה אנחנו אמורים לשנוא אותם, והנה אנחנו לא רק שלא שונאים אותם, אלא שאנחנו נמצאים באיזשהו חיבוק די הדדי, לפחות במקרה של האמירויות ובחרן. כן. והחיבוק הזה הוא הדבר הכי אנטי-פשיסטי שאפשר לחשוב. הכי אנטי-פשיסטי, זאת אומרת, עכשיו, כלומר, הבעיה או העוינות שיש... אתה הורס להם את התיאוריה, וזה לא מנומס מצדך. אני יודע, יש לי על זה דוקטורט, הרי כמו שאני מקווה שאת יודעת. עכשיו, זה מעניין, כי יש עוינות, זה לא שאין עוינות, זה לא שאין שנאת זרים, היא קיימת. בשוליים היא קיימת, היא קיימת גם בשוודיה ובנדמרק, בלי שיהיה להם אויב אמיתי. העוינות הזאת קיימת, אבל היא פוליטית. היא פוליטית, היא מדינית, היא לא גזענית. יש שוליים גזעניים. אבל אצל רוב הישראלים, ובשבילי הישראלי, המודל של הישראלי זה אותו מיכאל בן זיקרי, זכרו לברכה. לפי הפרופיל שלו, אני מניח שהוא היה איש ימין, שקפץ למים והציל שלושה ילדים בדואים, והוא כבר ידע שהם בדואים. זה הישראלי. זאת אומרת, אין שום שנאה. יש יריבות פוליטית, בהחלט. לא שנאת זרים, למעט כמובן המיעוט הקטן, ויש אצלנו מיעוט גזעני פשיסטי, אלא להפך, אנחנו רוצים להתקבל, אנחנו רוצים להיות אהובים, אנחנו רוצים את השלום, יש ויכוח איך עושים ומה עושים, אבל נדמה לי שמה שקורה הוא הדבר הכי אנטי-פשיסטי, זה מעניין, זה מרתק, ואיך אומרים, to be continued. אתה יודע, בבחירות הקרובות זה עוד פעם יהיה רק לו נתניהו, והשמאל לא מוצא לו אידיאולוגיה לרוץ איתה, זה מה שצריך להדאיג. האמת שגם אותי באופן אישי, כלומר, יריבים אידיאולוגיים זה דבר מבורך.
תראה, אני, האמת שאני מודה שאני לא רוצה להיכנס לוויכוח הפוליטי, כי בוויכוח הפוליטי אני חושב ש... לא, לא, אני אגיד למה, זאת אומרת, אני לא אסתיר, אני לא רוצה להסתתר פה. אני חושב שבוויכוח הפוליטי, אני הרבה זמן אומר שהבעיה המרכזית שלנו היא שאנחנו מאבדים את המרכז. למה? כי אני לא חושב שלשמאל, לפחות הציוני, אין טענות נכונות. אני חושב שיש לו גם טענות נכונות. אני חושב שגם לימין יש טענות נכונות. עכשיו, במובן הזה, מה יקרה בבחירות? זה בהחלט מעניין, אני רק מנסה לעשות את הזום אאוט, כן. ולהתבונד על המצב, ובגלל זה הדבר המעניין ביותר הוא האנטי-גזעני והאנטי-פשיסטי שיש מעצם האהדה הגדולה שיש גם בחוגי הימין, אולי אפילו בעיקר בחוגי הימין והמרכז, לכבוד השלום עם שלוש מדינות ערביות, כן ירבו. בן דרור ימין, ידיעות אחרונות, תודה על המילים, תודה רבה. תודה לכם. ועל התובנות כמובן, תודה. אתרה גרמן, מקור ראשון, מה העניינים? שלום, צהריים טובים, אחר צהריים. טוב, שני דברים מעניינים שאני רוצה לדבר איתך. הראשון, חבר כנסת קלנר מוציא איזשהו עניין עם פייסבוק, כדי שנוכל גם לתבוע את פייסבוק. נכון, בעצם מה שקורה עד היום זה שפייסבוק יש לה איזשהו מערכת כפולה נקרא לזה. מצד אחד יש לה חיסיון על זה שהיא... חסינות הזה שהיא רשת חברתית והיא לא עומדת מאחורי הדברים שהיא מפרסמת אלא כל אחד אחר. כן. מצד שני, במקביל, היא כן חוסמת פרופילים, היא כן מצנזרת פוסטים. אז אם יש לכם, אז אם אתם עובדים בצורה כפולה, אז אתם צריכים גם לתת את הדעת על שני הדברים האלו. אם אתם גם מצנזרים תכנים, אז אתם גם יכולים לעמוד מאחורי תביעות משפטיות כאלו ואחרות, וזה בעצם מה שהוא, זה מה שחבר הכנסת שם רוצה לעשות. אפשר לאחוז את המקל משתי קצותיו. בדיוק, ולהגיד, אתם נוקטים במדיניות, אפשר להגיד בעיקר נגד פעילי ימין, אבל לא רק, אנחנו שומעים שסבלו מזה לא מעט, גם בנו של ראש הממשלה יאיר נתניהו, גם הצל, ועוד גלית דיסטל אטבריאן, המון פעילי ימין. כן, שיבולת, נכון, עכשיו קמפיין שלם. נכון, זה התחיל בעצם בגלל שיבולת בשבוע שעבר, ביום שלישי צריך להיות דיון בוועדת המדע והטכנולוגיה של הכנסת. הוצאת ספרים. הוצאה לאור, ולא היה שם שום כן, דבר. אבל ברגע שהם מתחילים לכתוב על פוסטים על כל מיני מוות למחבלים, ופעולות טרור, וכל מיני דברים שלא מסתרים המדיניות או הקו יש של... יש פה משהו הרבה יותר עמוק, פייסבוק, כתב כן. על זה הראל סגל בסוף שבוע, יש פה משהו הרבה יותר עמוק, שפעם היה לך את מהפכת הדפוס, והכנסייה נראה שם מהסיפור הזה, אחרי זה אורחי החדשות, שכל אחד ככה מתעדף לך מה אתה תקרא בעיתון ומה אתה תראה בחדשות, ועכשיו הגיעו הרשות החברתיות, אז הם מאבדים אחיזה, אז הרשות החברתיות נכנסו לאיזשהו מצב מגננה, והם מנסים כאילו, זה השאלה, אם הצעת חוק הזאת באמת יכולה לרוץ. אז זאת מגמה אבל עכשיו בכל העולם, אנחנו רואים שזאת מגמה עולמית. צריך להגיד, זה לא רק תכנים, תשמעו, מי שעובד עם פייסבוק משלם המון כסף לפייסבוק, קמפיינים של פייסבוק, זה שופכים כסף על פייסבוק בארץ, זה מגיע למיליארדים, ואין גביית מיסים על הסיפור הזה. כי הם יושבים, הם לא יושבים בישראל. ועד היום העניין הזה לא סודר. לדעתי גלעד ארדן ואילת שקד בזמנו ניסו לטפל בסיפור הזה, לא הצליחו. יש המון כסף שעובר לפייסבוק, ולא מגיע למשלם המיסים. זאת אומרת, מדינת ישראל לא מקבלת מהמיסים של הסיפור הזה. אז היא גם מפסידה מזה. הנשיא טראמפ שבוע שעבר טען בכלל על טוויטר, שהיא מצנזרת קידומים של פוסטים שלו, כי הוא לא רוצה שהוא ינצח בבחירות. זאת אומרת, זה המון המון טעונות קוספירציות של תאגידי ענק שעומדים מאחורי מיליארדים, אבל למדינת ישראל יש את הזכות ואת היכולת, אפרופו הצעת חוק הזאת, לקדם דברים מול פייסבוק ישראל. יכול להיות שמול פייסבוק העולם זה לא רלוונטי, אבל בסין ובמדינות דיקטטוריות אנחנו יודעים איך זה עובד, בישראל יכול להיות שגם לנהל מדיניות אחרת. קשה לעבוד איתם. בואו נדבר בקצרה ככה על העברת התקציב 2020. הליכוד מתכוונים להעביר את התקציב בלי הסכמת כחול לבן. נכון, בעצם הליכוד מנצלים איזושהי פרצה או משהו שיש בתקנון הממשלה שמאפשר לנתניהו להעלות נושאים דחופים ובעולים שעל סדר היום, בלי צורך בהסכמת סדר היום עם כחול לבן, שזה מוסכם ביניהם בתקנון. אנחנו יודעים, אי אפשר לכנס ממשלה. ראש הממשלה יכול לכנס ממשלה, לא יכול להביא סדר יום בלי הסכמה ביחד עם כחול לבן. אבל לליכוד יש רוב, הם 17 ח"כים, ולכחול לבן
אין רוב, הם 14, הם לא ח"כים, שרים, הם 14 שרים, ועדיין לא נחתם הסכם הממשלה ביניהם, ובעצם לנסות ולנצל את הפרצה הזאת. יגיד ראש הממשלה, זה חשוב, יציבות המשק, ליציבות הממשלה, ליציבות מדינת ישראל, חייבים להעביר את תקציב 2020, וככל הבנה אני שומעת מהם, מאוד יכול להיות שאם באמת זה יבוא ויצמידו להם את האקדח הזה לרקה, הם אפילו יבואו ויתמכו, וככה יחסכו את כל שלב העימותים, מגעים. מבחינה פוליטית, איך הם יוצאים מהדבר הזה? זאת אומרת, יש הסכם, מה, תגידו, אנחנו חותמים נגד התקציב, אנחנו לא מצביעים על התקציב? הולכים לבחירות, ואז אשמה על בחירות. מבחינה פוליטית זה לא משתלם להם, כלומר, הליכוד פה, עם היד על העליונה בעניין הזה, זו הערכה שלי. אתרה גרמן, מקום ראשון, תודה רבה רבה, ותמשיכי לחשוף, אנחנו נעקוב באדיקות. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. טוב, יהודה ברקן, נפרדנו ממנו, היום התקיימה לוויה בעצם. אנחנו רוצים לעבור לדברים שמסר לנו עודד מנשה, כמה מילות פרידה. כן, אני יליד שנות ה-70, 69 יותר נכון, בשנות ה-70 שהייתי ילד, שנות ה-80, הסרטים הפופולריים והתוכניות הטובות ביותר היו בכיכובו, בבעלתו של יהודה ברקן. חגה בסנוקר, צ'רלי וחצי, לופו בניו יורק, שאני זוכר שראיתי כילד, וכמובן, חייך, אכלת אותה, שראיתי בקולנוע. את הדברים האלה הוביל בהצלחה אדירה, יהודה ברקן, ואני, כמו כל הילדים, אלה היו הכוכבים שלי. את הכוכבים האלה אני הרצתי ואהבתי, וראינו אותם כל הזמן. ואת החגה בסנוקר ראינו אולי עשרות פעמים. ואז בגיל 30 ו-40 ו-50 התחלתי להנחות בטלוויזיה, והיה לי הכבוד לא פעם ולא פעם לפגוש את יהודה ברקן, ואפילו להנחות אותו ביחד, להנחות אותו, הוא ואני ביחד, שידור מרכזי, אם בערוץ הידברות, אם בערוץ 20, שידורי התרמה, כי בשנים האחרונות יהודה ברקן חזר בתשובה, וגם אני, בזכות אשתי, היה לי הכבוד להיות במצוות ובתורה, וביחד על הנושא הזה נפגשנו והנחינו, והובלנו שידורים רבים, ואני כל הזמן לא האמנתי. שפשפתי את עיניי ואמרתי, יהודה ברקן, אני הייתי ילד שראיתי אותו מככב בסרטים האלה, ועכשיו אנחנו יושבים ביחד ומנחים תוכנית טלוויזיה משותפת. תמיד הוא יחמיא לי, גם העיר לי, אבל תמיד כמובן פרגן על הדברים שהוא ראה איתי ומה שהוא ראה שעשיתי, ומאוד אהב אותי, ואני גם כמובן החמאתי לו בצדק, כי הגיע לו על היום, ובייחוד על הדברים שראיתי פעם, ועל הזכות הגדולה שנפלה בחלקי. במאי האחרון, מאי יוני האחרון, לפני כמה מעט חודשים אחורה, עוד הנחנו, יהודה ברקן ואני, שידור מרכזי בערוץ 20, משהו לרשבי, וישב לידי, בדיוק יצא מזה בדיקות מתל השומר, וסיפר לי שהוא בדרך לבית החולים, עוד לפני הקורונה, ואני איחלתי לו הרבה בריאות והצלחה, וגם אשתי ישבה לידי ונהננו והתגאינו שאנחנו מופיעים עם יהודה ברקן. אתמול שמעתי את הבשורות הקשות, זה היה עצוב מאוד, לדעת שאיבדנו אדם יקר, מוכשר כל כך, מתוק כל כך, שגם הלך בדרך שגם אני הלכתי בה. אז אם הוא עוד שומע, ובטח עכשיו הוא רק שומע שם מלמעלה, אז אני אוהב אותך, יהודה. היה לי כיף איתך, גם כילד שהסתכלתי אליך מרחוק, וגם כנער ואדם מבוגר יותר שהנחה איתך ועמד איתך באירועים משותפים. תודה שהיה לי את הזכות. אני מקווה שתשגיח שם אלינו מלמעלה, שנמשיך לעשות דברים טובים כמו שאתה עשית, ונמשיך להשפיע על עם ישראל כמו שאתה השפעת, ותודה שלך שאתה היית איתנו ותהיה איתנו ברוחך ובנשמתך. בכל מי שאתה, תמיד איתנו בלב, גם כשאתה לא פיזית איתנו, ברוח שלך, אתה תמיד תהיה איתנו. תודה רבה לך, יהודה ברקן, זיכרונו לברכה, זכינו, תודה, להתראות. אך, מקסים, שולחים תנחומים כמובן. מתן פלג, לא הספקנו הרבה דברים, אבל אנחנו נהיה בקשר השבוע. תודה בהחלט. רבה שהתארחת כאן באולפן. תודה לכם. אחרינו, מהדורת חדשות מוקדמת עם ליטל שמש. הערב ב-8 הסיפור המרכזי עם אראל סגל ובועז גולן, תוכנית חדשה. אתם חייבים, חייבים, חייבים לצפות. תודה שצפיתם בנו. נתראה מחר ב-4 במשכן הכנסת.